שלום, אני פטר, ברוכים השבים לאוקטופאט טראבל. הפעם שעברה, אם אני לא טועה, התחלתי את הפרק של טרסה, הפרק הרביעי ואולי האחרון של טרסה, אני לא יודע, שבו היא הגיעה לעיר שיש שם את ה... איך קוראים לזה? את הפסטיבל של הסוחרים, וגנבו לה את המחברת. עכשיו... אמרתי שאני הגעתי לכאן, אבל לא הייתי בכל המבוך, ואמרתי, טוב, אני אמשיך רגע להתחלה, ואז אני אחליף דמויות, ואז אני אחזור לכאן, והחלטתי בסוף לא לעשות את זה. אני רק הולך להוסיף SP. זה לא מה שעשיתי, זה מה שעשיתי. להחזיר SP לאלפין. ואני אומר, אני אגמור את הפרק, אכנס להמשך של המבוך, אגמור את הפרק בעצם, ואז אחר כך אני אעשה מה שתכננתי, שזה להחליף קצת דמויות, להסתובב עם טריון במערה ולגנוב מאנשים, וגם אולי להילחם קצת נגד אנשים. בכל מקרה, בוא נעשה את זה עכשיו. הנה, היא גנבה את המחברת. איזה ספר חסר תועלת. מה? ולחשוב שבזבזתי את כל הזמן היקר שלי בלחפש אחריו. כנראה היא עוד מכירה את מי שכתב את זה. אם זאת לא הילדה הקטנה ממקודם. אל תגידי לי, את באת כדי להשיג את המחברת הזאת בחזרה. Yeah. בדיוק. חשבתי שאמרתי לך לשכוח מזה. אני לא הולכת לשכוח משהו כל כך חשוב לי, שכל כך חשוב לי. חשוב, את אומרת. כמה את יודעת על המחברת הזאת בדיוק? מי כתב את הספר הזה? מאיפה הוא או היא באו? אני... בורותי שמחה, ילדה קטנה, תשמחי עליי. יושר, סליחה. גם אם אני לא יודעת, זה עדיין חשוב לי. זה הייתי בכל המסע שלי. זה... תפסיקי עם הסיפור העצוב, ילדה. את יכולה לקבל את זה בחזרה. באמת? זה לא ש... זה חסר ערך בשבילי בכל מקרה. ובגלל שאת כל כך קשורה לזה, אני אפילו אתן לך לקחת את זה איתך לקרב ו... נני. לא, את כל מה שעשית זה רק להציק לי, אז אני הולכת לעזור, לקטוף אותך מהשורש. אני חושבת מי שמציג פה זה את, גברת. את גנבת למחברת ועכשיו את הולכת להחזיר אותה ולתת לי ללכת. ולפני שאני אעזוב, תני לי לתת לך עצה. אל תזלזלי בכוח של הסוחרת הזאת. אין לך מושג עם מי את מתמודדת, ילדה. מה אני אתחיל? בוא נתחיל עם ברק. לא ברק. יש לה שתי תורות. גרזן? כן. וואו, היא הורידה לה הרבה חיים. אוי, מה זה? למה יש לו סכין בפה? למה יש לאלפין סכין בבטן? סכין? לא סכין. פיגיון? כן. שתי מכות פיגיון, בום, שברתי אותך. אני רואה שהסכין נעלמה מהבטן של אלפי. מרסי סטרייק.
2400 חיים. לקחת הקלריקית הזאת, כן, היא תוכל לרפא את אלפין. אה, היא נתנה SP, הוא לא רע. תעשה לך פירסט איידי, הוריד עליך במכה אחת חצי חיים. בוא נראה מה דעתך על אור. ציפיתי שזה יהיה. אני מוסיפה SP, לא מוסיפה חיים, לא נורא, זה גם לא הביא. ניסיתי קשת בסוף, נכון? כן, ניסיתי, בואו נראה. רוח! כן, רוח, יפה. דברים שזאת מסוגלת לעשות. יאללה, אני אריל אותך, יאללה, אני אעשה לכם פוז'ן, בהזדמנות אולי אני אעשה לך רע להרבה תורות. בוא נראה מה את יכולה לעשות כדי לפגוע בה. כן, בוא נוריד לך את ההתקפה הפיזית. והיא גם מתקיפה לפעמים, שכחתי את זה. אוקיי, היא שינתה את החסינויות שלה, אבל היא עדיין רגישה לפגוח. סכין? לא סכין. היא ברחה. לא גרזן. מטה? לא מטה. אולי עכשיו קשת? כן. אוקיי, אני יכול לשבור אותה בתור הזה. אלפין, אני אצטרך שתרפא. חרב? כן. Letting my arrow fly in true. חשמל? כן. My turn now. תתקיף אותה באור. האמת שאין סיבה שאני לא אשתמש בנקודות של אופיליה, יש לה מקסימום בנקודות. אוקיי. אוי ואבוי. תנסי לגנוב לה חיים. כן. אז בצורה הזאת היא רגישה לסכינים. האם היא רגישה גם למקלות? לא. ניסת בזבוז לא נורא. היא תמיד רגישה לרוחות, אז תתקיפי ברוח. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. וסכין. בום. איזה סוג של... בואו נראה מה דעת על קרח. כן, קרח. אז השלישי שלה הוא גם אלמנט, זה בטח יהיה אפלה. תעשי את זה. 3,000. וקיבלתי את זה גם כסף. לינדה. 270. רגע, תעשי אפלה, נראה מה דעתה. כן. תעשה אמפיוטיישן. 2,000. את מולכת לעשות? סייסטפ. עכשיו, היא לא תנזק ממתקפות
Letting my arrow fly in true. מה אתה עשי קולקט? היי, נכשלה. אוקיי. התרפי. סהילון. אני צריך להגיד על להתקיף בכל זאת, תרביתי לך המים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. מה אתה תעשה? היא לא עושה מתקפות אלמנט. יש לי תחושה שאם היא מתקיפה מישהו ויש עליו את הסכין האדומה כמו שהיה בתחילת הקרב על אלפין ואני לא שובר אותה בתור אחר כך אז היא עושה משהו מסוכן, זה מה שאני מרגיש. תתקיפי פשוט. תעשי את הדבר הזה, וואו. תרביץ. מתקפת אור חזקה, למה לא? אולי אני צריך לעשות לה דיבאפינג ואז התקפות שלי נגדה יותר... למה לא, נעשה את זה. סיכויים יותר גבוהים להתקפות קריטיות ו... אתה לא יכול כרגע לעזור בשבירה, אז תרפא. אני בספק אם אני אצליח לשבור אותה בתור הזה. הנה, עכשיו אני רואה שיש לה סכין שחורה, על אלפין היה אדומה קודם ועכשיו יש לה הנית שחורה ויש עליה מספר 4 וכתוב אם אתה לא תפעל מהר משהו רע יקרה. זה אומר שלדעתי אני צריך לשבור אותה לפני התור הבא, זה הניחוש שלי. קצת חבל שאני אבזבז את התור שבהם יש לכולם התקפות פיזיות חזקות על קסמים, אבל מה לעשות? האם זה הציל את הנית? כן, הציל אותה מהדום הזה. נזמן את הקלריקית עוד פעם. נוסיף לנו קצת SP לא יזיק. טוב, תתקיפי. אפלה. נחליש את ההתקפות הפיזיות שלך. ופשוט תרביץ להם הגרזן. וואו, אלפין! I'll do my best. תרפי. אוקיי. Come in if thou darest. אחת, שתיים, אני לא אצליח לשבור אותה בתור הזה. אלא אם כן להני תהיה עוד... בסדר, כן, אני יכול. אחת, שתיים. מה אני יכול להתקיף? פשוט נתקיף אותה. וואי, שם שם שלה לבן עדיין. תקיע עוד פעם. תעשה לו אמפיוטיישן.
לה, תעשה לה אמפיטיישן. ואז פשוט, חבל שאני מבזבז לך את הנקודות ככה, אבל את מחוזקת, אז חבל לא לנצל את זה. אוקיי, רגע, בעצם אני אוכל לשבור אותו בתור הבא, אז לא צריך לבזבז יותר מדי נקודות. כי בסוף הסבב בתור הבא. תגנבי לא חיים... לא, תגנבי לא חיים, לא יודע למה אני אמרתי לא. פשוט הביץ. אני רוצה שיהיה לך הרבה נקודות כדי שאני אוכל גם להתקיף וגם נגיד להרעיל אותה להרבה תורות. או, אופידיה, דווקא אופידיה מתה. טוב, אבל היא קמה לתחילה, זה מזל. שמש לה הרבה נקודות, חבל קצת. הילמור, תרפי את כולם במצב חיים על הפנים. ו... מה תעשי? אה, שם שלה כבר צהוב. פעם אני אמרתי שלא, לא יודע למה אני אמרתי שלא. אני חושב שנשאר לה איזה 30,000 חיים. טרסה, תעשי. סיידסטפ. משנה את הדברים שלהם. או, הנית מתה עכשיו. בואו נסתכל שנייה, כמה נזק אני יכול לעשות לה. אם טרסה אני יכול לעשות לה 4. ועם אופיליה אני יכול לעשות לה 1. אז הגענו ל-5. ועם אלפין אני רוצה להחיות את הנית. אז אני רואה את זה בתור הזה 5. ועוד בתור הבא אני יכול להוריד לו עם אופיליה עוד 2. Which is not enough at all. אם אני... אבל זה המקסימום שאני יכול לעשות. אם אני אחיות תח איתה, אז עכשיו יהיה לה עוד... להן איתי איתו בתור הזה. נכון? יש לה רק חיים אחד. לא, אין לה תור בתור הזה. הכל הרבה יותר גרוע ממה שחשבתי. אני לא אצליח לשבור אותה בתור הבא. אוקיי, היא כן מתקיפה, על זה לא חשבתי. אבל זה לא מספיק. אבל בעצם זה כן מספיק. קרוב מאוד הכל. וגם בגלל שאני כל הזמן משתמש בנקודות כדי לשבור אותה, אני לא מצליח לחסוך להתקפות חזקות כמעט. יהיה לי נוח לחסוך רק אם תהפוך למישהי ש... לרגישות של קשת, ואז אני אוכל להתקיף אותה הרבה פעמים עם הנית ולשבור אותה. תעשי סיידסטפ. נעלה לה את ההגנה להנית. קשת? לא קשת. וואו, היא מורידה המון בכל מכה.
כן, צריך לעשות לה 8 נזק. איך אני עושה את זה אם לחסוך כמה שיותר נקודות? אופיליה, נגיד שהיא יכולה ב-2. טרסה יכולה עוד 1, 2, 3. 3, אז הגנתי ל-5. היינט יכולה... אוקיי. אז אני יכול, מקסימום אני יכול ל... עדיף לי אפילו לשבור אותה בתור הבא, אז עדיף לי לא לבזבז יותר מדי נקודות באחד הזה. אתה הולך לעשות הילוד. כן, צריך לעשות את הארבע נזק. וזה לא אמור להיות קשה. אפילו יותר קל, 2 נזק. אוקיי, בום טראח. עכשיו, סוף סוף. אני יכול לעשות את הדברים האלה. תקפות חזקות אמיתיות. כמה אתה עשית מתקפת ה... זאתי שגם נותנת לי כסף. הרבה פחות מכמה שהנית הורידה. כנראה כן התחזקה יותר ממנו. אוקיי, כרגיל, תעשי סיידסטפ. ואלפין, תרעיל אותה ל8 תורות. אופיליה. תרבי סילה. תתחיל רגישות עם קשת? לא. אוו, לא נגע בכלל בטרסה. טוב, אני יכול עדיין לשבור אותה בתור הבא, אז נעשה כמו שזה פעם שעברה, לחסוך בנקודות, כדי שבתור הבא אני אשתמש בהם. תתקיפי בסכין. אלפין תרפא עם הילמור. אוקיי, ועכשיו אני צריך לעשות לה 5 נזק. אם תתקיפי אז זה יהיה 1 או 2, ואז אלפין 3 או 4, לא, 2 או 3. ואופיליה, בוא נעשה כזה דבר. אז התקיפי פשוט. אלפין, אלפין יהיה חייב לעשות רק נזק אחד. לא משנה מה בגלל הקרח. עכשיו אופיליה מתקיפה פעמיים. תתקיפי פעם אחת. תשים מתקפת אור חזקה. אולי עדיף אפלה כי היא רגישה לאפלה כרגע, אבל לא יודע. רסה, תעשי את המתקפה החזקה של הסכין. כי זה הרבה יותר יעיל מהמתקפה החזקה שלך. את תעשי מה המתקפה החזקה שלך, האם יותר שווה? השם של האדום. כן, הרבה יותר חזק ממתקפה שהיא קיבלה מתרסה. תעשה אמפיוטיישן. וטרסה עדיין חסינה ממתקפה של הפיזית שלה. פיישנט. תעשי גם את סיידסטפ. ואז עם חלק מהמכות שהפיזיות שלה היו עלייך. או על טרסה. אוקיי, תרביצי עם המקל. אולי עדיף שהיית צריך להגיד לה לעשות אור. תעשה עוד פעם הילמור.
letting the hunt begin. תתקיפי פעם אחת, ואז הפעם אחת הזאת אולי תהפוך לפעמיים. I'll do my best. אם היא תהפכת לפעמיים, אז הייתי חוסך נקודה אצל אופיליה, לא נורא. אוקיי, ואני אגיד עכשיו להנית לעשות עוד פעם את המתקפת קשת החזקה שלה. שבעת אלפים וזה הרג אותה. חשבתי שיש סיכוי שזה ירוג אותה. הנית לרמה וטרסה כמעט עולה רמה. קיבלתי רון נייף. סכין, בטח זה מלא קסם. כאילו, התקפת קסם. התקפת אלמנט, או איך שלא קוראים לזה. What? לא, הובסתי על ידי ילדה קטנה. אמרתי לך לא לזלזל בי. אני אקח את זה. למה את תורחת כל כך בשביל כזה ספר דפוק? טיפש. זה סתם יומן ישן. את לא מבינה, הספר הזה הוא... I came here by sheer willpower alone. I hoped I'd find something to help make my dreams come true. Something precious I'd treasure forever. האוצר שלי, טה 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 טה. בדיוק. את בסדר? Yes. אני בסדר, תודה, ואתה? תראי בעצמך. אבל למה הם רצו את היומן הזה? לזל עם הילד הזה. שמעתי שהוא היה פושע מבוקש, אז אני הבאתי אותו לשומרים. הסגרתי אותו לשומרים. ממש הצלת את היום, עלי. By the way. טוב, את זה עוד נשאל רות. השגת את הספר שלך בחזרה? Yeah. כן. נשמע כאילו ההופעה מתחילה. Here we are. זה בובת קיסמט. עצי קיסמט הם בין הנדירים ביותר בממלכה. הם מוכרים ידועים כמביאים מזל טוב לנישואים, בנישואים. אני רואה בצד את המשפחה העשירה. הבא הזאת נעשתה מהגזע של עץ כזה, של העץ הזה. יחד איתה באה אגדה. מי שאוחז בבובה הזאת יפגוש את בחיר ליבו. Why, I... בובת קיסמת אמיתי. לא, בחיים לא חשבתי שאני אראה אחת כזה, אחת כזו בעיניי. במו עיניי. Well. קודם הסמלת, לא סמלת, כן, סמלת הסנאודרופ, אז תיארה של ניס, ועכשיו זה? אני לא יודע, לא יודע איך מר ווינדהיים מחליט. הלוואי שזה זה הבעיה שלה, שלו. הלוואי שלי הייתה את הבעיה, את הבעיות שלו. בהחלט, חלק מאיתנו צריכים למכור את הנשמות שלנו רק כדי שיהיה לנו הזדמנות לקבל את הכסף הפרס. נתראה מה ימשוך את תשומת ליבו של ווינדהאם השנה. רק תקשיבי לקהל הזה. אני מקווה שאת לא לחוצה. זה כמעט עורך.
לך הזדמנות אחת לזכות בטובת השופט. את הברקת את האלדרייט שלך? אני לא מכניסה את האלדרייט. מה חשבתי שאת רוצה את היומן לעצמך? מה? את לא רצינית. כן, אני כן. What's the matter? אבל למה? האלדרייט היא נדירה ויפיפיה כמובן, אבל אני רוצה להציע משהו שהלקוחה שלי רוצה. שהלקוחות שלי רוצים. אני רוצה לתת להם משהו שהם יכולים באמת לנצור בליבם. או לנצור. זה סוג הסוחרת שאני רוצה להיות. יש משהו שאני רוצה לתת לנועה. משהו שאני חושבת שיכולה באמת שיכול באמת להיות האוצר שלה. אז אני לא יכול לחכות ולראות מה יש לך בשרבול טרסה. אתה לא תתאכזב. טוב, כדי שתזרזי. זה לא מנומס להשאיר את הלקוחות שלך מחכים. אוקיי, לא הבנתי מה זה. שכחתי שיש לנו מדרגות. טרסה קולזיונה? לא ידעתי שיש לה, שזה המשפחה שלה. תיקל, בבקשה. טרסה. להצלחה, החוץ. Thanks. תודה לי. And now for our next entrant. Tressa Colzion. Colzion, אוקיי, ככה הוגים את זה. Tressa? A kid. Here's hoping she won't disappoint. Hello. My name is Tressa, and I'm a traveling merchant. Today, I brought something very special to me. An anonymous notebook. I grew up in a small port town as the daughter of two merchants. Sometimes I'd gaze out at the ocean and think to myself, what do I really want to do? What do I really want in life? And then I came across this notebook. It was written by someone whose name I don't know. Someone who traveled across the world and wrote down everything about their journey. I decided then and there that I wanted to go on a journey too. שכחתי את המשפט, היא אמרה, עזבתי את הבית. I wanted to explore the world as a merchant and learn the trade as I went. And along the way, I met some unforgettable people. In a mining town, I met another merchant around my age. His words had the power to touch people's hearts and make them happy. It was like magic. After I moved on to the next town, I ran into an old acquaintance. He was the captain of a merchant ship, and the one who originally gave me the book. There, he taught me something very important. He told me
that there could only be one truly precious treasure in someone's life. So I searched and searched until I finally found it. What's truly precious to me is this journey. I've written all about it here, in these pages. I can tell you for a fact that there are countless wonderful things out there waiting to be discovered. And just like this nameless traveler allowed me to realize my dreams, I hope that my travels can help someone realize their own. Which is why I want to give you this book. Noah. Tressa. Who would want something so useless? Does she have any idea where she is? In all my years, I've never seen something so embarrassing. Oh, someone get her off the stage! Tressa! I'll take it. Did he just... Is he serious? Mr. Wyndham, sir. Pardon me, but... Are you absolutely certain? Yes. I don't go back on my word. Now, please, bring me that diary. I would like to present it to my daughter. Now then. סלח לי שאני שואל, אדוני, אבל... למה אתה בחרת ביומן הזה? אתה מבין, הבת שלי. טרסה. שלום, טרסה. נועה. נועה. The fact is... רציתי לעזור לו לראות את העולם כמה שהיא תוכל. אז הבאתי לה את האוצרות הכי נפלאים מכל העולם. אבל יכולתי לדעת שזה אף פעם לא היה מספיק. אבל... כשהסוחרת הצעירה הזאת צעדה על הבמה ואמרה, סיפרה על המסעות שלה, זו היה הפעם הראשונה שנועה אי פעם אמרה משהו, שהיא רוצה משהו. כששמעתי על המסע שלך, טרסה, זה הרגיש כאילו אני הייתי במסע, טיילתי בעולם יחד איתך. הלב שלי אף פעם לא רצה שהסיפור ייגמר. I am most grateful. כגברתי הצעירה, אני לא יכול להודות לך מספיק. אני מקווה שזה יספיק בעבור היומן שלך. אני לא יכול לקבל את כל הכסף הזה. What? מה? את סוחרת או לא? זה עסקה הוגנת, טרסה. על הכוחה שלי יש משהו שיכולה, שיכול להיות האוצר שלה לנצח. זה יותר מספיק, מפרס מספיק בשבילי. However... אני מבין את הסנטימנט, אבל אני לא יכול לתת לך ללכת בלי שום פרס. אוקיי, אם זה לא יותר מדי קשה לך מלה...
זה יותר מדי קשה, סליחה, זה יותר מדי קשה בשביל להסתדר עם זה עכשיו. אבל אולי אני אצטרך את זה בהמשך, בדרך מתישהו. קשה, זה יותר מדי בשביל שאני אטפל בזה עכשיו, אבל אני אצטרך את זה בהמשך הדרך מתישהו. אני אחסוך את זה בשביל, אשמור את זה, על זה בשביל אז. מה, על הכסף היא מדברת. Very well. מובן. אני אכין את הממורנדום. חוזה, אולי? כאילו הוא שומר לה על הכסף, אוקיי. אם אי פעם תזדק, כאילו, בבקשה, אל תהססי, לא הודיע לנו. תודה, תודה לך, אדוני. טרסה? אם לא אכפת לך, אני... הייתי רוצה לשמוע עוד על המסע שלך. ואני אשמח לספר לך עליו. ועוד לבקשתה של נועה, טרסה דיברה על המסעות שלה ברחבי העולם. היא הזכירה כל סיפור, אחד אחרי השני עם חיוך רחב. האם כאן נגמרה הסיפור? לא. אנחנו עדיין לא יודעים מי רשם את היומן, מעניין. החלטתי, טרסה. אני רוצה לטייל בעולם בכוחות רגליי. ברגליי שלי. ממש כמו שאת עשית. נועה. אני אשמור על המחברת הזאת לנצח, טרסה. ביום אחד אני אכתוב את הסיפורים של עצמי בתוכה. על המסע שלי. אני רוצה להיות הראשונה שתקרא אותו. Indeed. אני מבטיחה, את היא. Fair and well are ye? סלחי לי, גברתי, גברתי הצעירה. אני חייב להגיד, את נתת פה חתיכת תופעה. Thanks. תודה לך, אדוני. אני מניח שאני צריך להציג את עצמי. אני השקעתי דיאריסט, זה השם שלו. השקעתי שנים רבות מחיי כדי להכין משהו. משהו שהפך להיות אוצר יקר עבורך. אתה מתכוון, אתה הכנת את המחברת הזאת? הסופר, אבל הסופר היה מישהו אחר. הוא הכין את המחברת בחברת הזמן. נתתי לו אותה לפני כ-10 שנים טובות. השם שלו היה גרם קרוספורד. גרם קרוספורד. אז הוא אחד שקראתי את המסעות שלו. בדיוק, האיש הזה הציל את חיי. הוא בדיוק עמד לצאת למסע שלו. הוא לא ידע לאן המסעות שלו ייקחו אותו. אז אמרתי לו שהוא צריך לרשום רשומות של איפה הוא היה. אני עשיתי 40 ומשהו שנים, השקעתי מחיי כדי להכין מחברות. אבל אין מסע של מישהו אחר שהייתי רוצה לשמוע עליו הרבה יותר מאשר שלו. לכתוב ביומן זה דבר שמגיע מהלב. ולא היה אדם עם לב גדול כמו שלו. וואי, זה פרק ארוך. כשדיברת על המסעות שלך, חשבתי שראיתי בך משהו ממנו. זה היה כאילו את היית מאוהבת במחברת הזאת. אם אי פעם תפגשי את גרם, תוכלי להגיד לו משהו בשבילי?
יש לי עוד יומן עבורו, שמחכה שהוא נתמלא. So what are you going to do now? Huh. I think I'll go back home. I've experienced so many things on this journey. It was filled with so many moments that can't be contained in a diary. I traveled and traded across the land and met amazing people along the way. And when I stood on that stage, I realized I did what I set out to do. I want to tell my parents that. I can't wait to see the look on their faces. Home, huh? How about you, Ollie? It's probably time for me to head home, too. My father is waiting for me. I finally saved up enough money for him to open up shop again. So, who's the better merchant between you two? I'd like to think I am. Hey, Tressa? Yeah? Next time we meet, we'll see who's the better merchant, right? Wrong. Next time, I hope you're a little more refined. What? See, you're like a sky stone. One that could use a bit more polishing. Hey! See you around, Tressa. The journey isn't over yet. I'll be there soon. That was how I met Tressa. As a knockout. She gave me this diary to fill with my own memories. I know that somewhere out there, she's bringing happiness to others just as she did to me. And someday, I hope to follow in her footsteps. Noah Windham. היי, זה סוף של הפרק של טרסה? סוף הסיפור של טרסה? היי, חזרתי ל... טרסה פין. חזרה הביתה. ואני חזרתי לעיר שבו התחילה. ואני יש משהו מעניין להורים שלה להגיד. אגב, קודם כל אני אשמור. Hey there. לא, אין משהו שמעניין שהוא אומר. וופ וופ. אוקיי, בוא נחזור שנייה למקום שממנו באתי כרגע. כי יש שם כמה מיליון דברים שאני רוצה לעשות. דבר ראשון, ללכת לפונדק. אם אני אמצא אותו. היי, פנתר, לא שמתי לב. היי.
and it's banter wedding bells. משהו, זה מתייחס למקום ולא לפרק. הייתה פה המולה מקודם, מה היה האירוע? תהלוכה של חתונה, הם אומרים. מה אתה אומר? עזרתי בהרבה חתונות בעצמי. בהחלט. וייקס? לא יודע מה זה אומר וייקס. חגיגות וחתונות, הם, שניהם נופלים לאותו... אולי זה השכבות? אולי זה קשור ל... על לוויות, לא יודע. נופלים שניהם לתפקיד הלהבה, הכנסיית הלהבה, נכון? נכון. לא צריך להגיד, חתונות הן הרבה יותר משמחות ו... אולי זה לא, אולי זה תקסים, או לא תקסים, או... מפגשים של כנסייה כאיזו אלה, זה מה שהוא התכוון. ביותר שמחים ופתוחים. השיא הוא כשהקלה והחתן עומדים לפני הכומר ומחבים את 12 נרות. זה השלב שבו הזוגות מבצעים את, נשבעים את השבועות שלהם ל-12 אלים, נכון? למרות שהמילים המדויקות של השבועות הן שונות לפי תרבויות שונות. ובדרך כלל מערבים לעשות הבטחה להתמודד מול קשיים ביחד ולהתפלל לאלים שישמרו עליהם. אחרי שהם אומרים את השבועות, הזוג הנשוי החדש מכבה את הנרות. כשחושבים על זה, אני זוכר שראיתי קיר ארוך של בד לבן תלוי לסביב הנרות. בהחלט, המשפחה של הכלה מספקת את הבד. אבל אתה יודע את הסיבה לכך? וואי, זה פנתר ארוך. אני חשבתי שזה רק כדי למנוע מזה להיחבט על ידי הרוח. באופן מסוים, אומרים שזה... שרוח רעה מחבה... נושבת מהעולם הבא כשהזוג עושה את השבועות שלו. הבד הלבן יוצר מחסום בין העולם הזה לעולם הבא. מונע מהמוות וצרות להיכנס. מה את אומרת? אתה חי ולומד, אה? כשיגע הזמן שאחד מכם יתחתן, אני אשמח לעשות את הטקס. בטח. אני אחשוב על זה. אם יום כזה יגיע, כמובן. אז זה הבנטר מעניין. פתאום אני קולט. אופיליה בזה שלי, אבל... אולבריק לא. רגע, שנייה. אוקיי, בסדר. אוקיי, אז אני רוצה לשנות את הפארטי. קודם כל, סיירוס. תחליף את רסה. דבר שני, תריון, אני צריך אותך, תחליף את אופיליה. דבר שלישי, אולבריק, אני גם צריך אותך, תחליף את הנית. דבר רביעי, בואו ניש... רגע, אם אני כבר כאן. מה זה רונייף? מלא את התקפה האלמנטית, כמו שחשבתי. עכשיו הרבה סכינים עוברים ידיים. אוקיי. זה הפרק ארוך. תכננתי לעשות מלא דברים אחר כך, אבל זה היה פרק ארוך. אני חושב שזה מצחיק איזה שעה. אז אני אשמור. מה שאני הולך לעשות בפרק הבא... זה לגמור את המבוך מבחינת האזורים שלא הייתי בהם ולגנוב מכל אנשים ולהילחם נגד אנשים שאני יכול להילחם נגדם, אבל זה נעשה פעם הבאה. בינתיים, אל תשכחו להגיב לי, רשם לרוס, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי.